גל פרידמן נכנס עם דגל ישראל, רק נשלים את הסיפור על גור שטיינברג. אחרי השיחה איתו, גור שטיינברג החל מהשבוע הבא חוזר לעבוד במוטורולה, אבל הנה הרגע הגדול מכולם, גל פרידמן עם דגל ישראל, טקס חלוקת המדליות, מיסטרל, אתונה 2004. Μετάλλια θα απονείμουν το μέλος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Les médailles seront remises par le membre du comité international olympique. אנחנו נשמע את הקהל היווני שמתערבב בקהל מישראל. The member of the International Olympic Committee, Mr. Alex Giladi, Israel. מי שיניק את המדליות הוא חבר הוועד האולימפי מטעם ישראל, אלכס גלעדי. אתם יכולים לראות את אהרון בוצר בתמונה קודם לכן, אהרון בוצר השופט הישראלי היחיד בתחרות, נמצא לשמאלו של אלכס גלעדי. חלקינו מדליה, από τη מגάλη Βρετανία. Médaille de bronze. Représentant la Grande-Bretagne. Bronze medal, representing Great Britain, Nick Dempsey. Nick Dempsey מבריטניה, בניגוד לכל הסיכויים, מצליח לזכות במדליית הארד אחרי שיוט אחרון מבריק, כשהוא זורק את סנטוס מברזיל לאחור. ניק דמפסי, גולש צעיר מאוד, מוכשר מאוד, אבל לפני התחרות לא היה מועמד למדליה. עכשיו יעלה הגיבור המקומי של גליפדה, בן גליפדה, גם כן אחרי שיוטים, אחרי תחרות קשה מאוד, מצליח ממש בקושי לזכות במדליית הארד, המדליה האולימפית השנייה שלו, אחרי שזכה בזהב באטלנטה 96. הוא האיש שהזמין את גל אחרי שגל פרש מגלישה, הזמין אותו להתאמן ביחד, הוא החזיר את גל בחזרה למים, והיום הוא זוכה במדליית הכסף אחרי גל פרידמן שלנו. זהו, אנחנו לקראת הרגע הגדול לכולם. הקהל היווני עוד נהנה מניקוס קטרמנקס. אבל הנה, הנה עכשיו, גל פרידמן על הפודיום. מדליה דור, שמפיון אולימפיק, רפרזנטנט ישראל. Gold medal and Olympic champion representing Israel, Gal Friedman. Gal Friedman מישראל על הפודיום, מדליית זהב במיסטרל, אתונה 2004. לכל אורך הדרך גל פרידמן אמר, גם גור שטיינברג, גם יהודה מעיין אמרו, מדליית זהב זו המטרה. גל פרידמן הגולש היחיד מבין כל הגולשים בתחרות שסיים את כל השיוטים בעשירייה הראשונה, ואחרי ההישג הזה מדליית זהב זה בהחלט, בהחלט ראוי לה. קיריס קיקירי, הוא אתניקוס אימנוס טו ישראל. עכשיו התקווה ודגל ישראל בראש שלושת הדגלים. The national anthem of Israel.
גל פרידמן על דוכן המנצחים באתונה 2014, אני הראשון שמצליח להגיע למעמד הזה. נזכיר, גל פרידמן זו לא המדליה האולימפית הראשונה שלו, הוא זכה במדליית הארד ב-1996. מאז עבר הרבה מאוד, פרש אחרי שהפסיד בסידני 2000 לעמית ענבר את הייצוג של ישראל במשחקים האולימפיים, חזר ב-2002 וחזר בגדול. הנה הוא עכשיו יחד עם אלכס גלעדי ואהרון בוצר. אלכס גלעדי, חבר הוועד האולימפי הבינלאומי, ואהרון בוצר, השופט הישראלי היחיד בתחרות.